מי שהדפיס לעצמו את הדפים האלה, שיוציא אותם כי יהיה לו יותר קל לעקוב על מה שאנחנו עושים. אז קודם כל, מבחינת גיאוגרפיה, אנחנו נמצאים בבית הקברות הראשון של תל אביב. תל אביב קמה 1909, וזה החריג היחידי בעולם שיש בית קברות עוד לפני שיש יישוב. כי איך אומרים תמיד, יש את ארץ החיים, ואחרי זה יש את סוג אחר של ארץ חיים. אלא מה? שב-1902 ישנה המגפה הגדולה ביפו, והבריטים אוסרים לקבור ביפו. הטורקים אוסרים לקבור ביפו ואומרים, תמצאו לכם מקום רחוק, הצליחו לקנות את בית הקברות הזה. קונים אותו, הוא הופך להיות בית הקברות הראשון שקיים עד 1933. 1933 פותחים את נחלת יצחק, נחלת יצחק מתמנה, עוברים לקריית שאול וכו' וכו'. המקום שאנחנו נמצאים בו בעצם זו חלקת גדולי האומה האמיתית. נכון שבהר הרצל בירושלים ישנה חלקת גדולי האומה של נשיאים, ראשי ממשלה, נקברים שם, אבל אם אנחנו נזכור ככה את מי שנמצא באזור שלנו, אז יש לנו פה, יש לנו כאן את משה שרד, את גיסו גולומב, יש לנו את הרב צבי פרץ חיות, היה אב בית דין ורב ראשי של וינה לפני מלחמת העולם השנייה, הוא הראשון שקבע שילדים אתיופים לא צריכים גיור בכלל, והוא אימץ ילד וילדה אתיופים בשנים של 22-24 עוד. יש לנו את אחד העם, יש לנו את נורדו, יש לנו כמובן את הצייר ראובן, ויש לנו, you name it, מי שיש. בקיצור, זו חלקת גדולי האומה. מאיר דיזנגוף, יש לנו את צ'יץ' שנמצא פה, אומרת כולם, אריק איינשטיין למי שעוד לא היה. שושנה דמארי. בדיוק. איפה הם? שושנה דמארי פה, אריק איינשטיין, את רואה שם את הפועל תל אביב שקיים. אבל אני רק אומר הערה אחת, מי שמתכוון עד שאנחנו נצא לעשות איזה זיבוב פה, אז ברחמנות תסתכלו לא על המצבות קודם, אלא איפה שאתם הולכים. כי יש ברזלי זווית כאלה, ויש שטחים מוגבעים, חבל שמישהו יצטרך מפה לנסוע לאיכילוב. כן, יפה. טוב, אנחנו מגיעים לאדם שקבור כאן במקום הזה, חיים ארלוזרוב. והתאריך הזה של השבוע, הסיור השבוע לא נקבע בחינם. אנחנו נמצאים עכשיו בתפר בין יום ראשון שהיה יום הזיכרון הרשמי ליהדות הונגריה בשואה, כף בסיוון, לבין התאריך היורצת של חיים ארלוזרוב, שהוא כף ג' בסיוון, שזה יום הירצחו. עכשיו בדרך כלל כשאנחנו מזכירים את ארלוזרוב, באיזה הקשר אנחנו מדברים? על הרצח. או אופציה שנייה, מי פנוי בארלוזרוב? זה בתחנות המוניות. אבל אני חושב שפעם אחת צריך לתת לו את כבודו האמיתי של האדם הזה, לראות מה קרה איתו, מה הוא עסק ומה כל הסיפור שעומד מאחורי הפעילות שלו. אז אם תראו ככה בדף שנשלח אליכם, יליד 1899 כוויקטור חיים ארלוזרוב, והיום זה אוקראינה, עובר לפרוסיה, לומד בברלין, מסיים דוקטורט בברלין, מקבל ב-1924, עולה לארץ, מתגרש מאשתו הראשונה אחרי שיש לו בת שולמית, והשלב הבא הוא מתחתן עם סימה שקבורה פה לידו, נולד הבן שלו שאול, ומי שמכיר היום את הכתבת הכלכלית מירב ארלוזרוב, זו הנכדה. ב-1931 הוא נבחר בקונגרס הציוני ה-17 לחבר הנהלת הסוכנות היהודית ולראש המחלקה המדינית, ואני הגדרתי את זה בשלוש מילים, שר חוץ נולד. צריך לזכור, הוא כולו היה בן 34 כשהוא נרצח. הוא היה דוקטור לכלכלה באוניברסיטה בגרמניה. אין הרבה כאלה בהסתדרות הציונית, אין אלה הרבה בתנועת העבודה, לא קיים. היה מטאור. אבל
בשנה הזו, ב-1931, מתחילים להיות איזה שהם שינויים בגרמניה, שההמשך שלהם בעצם ב-1933, מה שקורה, אם אתם רואים, אז ב-30 לינואר, ניצחון המפלגה הנאצית בבחירות בגרמניה, היטלר מתמלא כקנצלר, ומתחילה מדיניות מאוד מוגדרת כלפי יהודים. המדיניות הזו אינה עוסקת בהשמדה, כי אפילו הנאצים עוד לא מדברים על נושא של השמדה, אלא הם מדברים על נושא של יודנפריי, יודנריין, זאת אומרת לגרש את כל יהדות הממון. זו היהדות הבינלאומית, יהדות הממון, זו הייתה הגדרה. כי הם הסרטן בגוף האומה הגרמנית. ומתחילה מדיניות של קו כזה. חיים ארלוזרוב מתחיל להבין שיש פה איזושהי בעיה. הוא אומר, אם מתחיל גירוש, לגירוש הזה יש משמעות. כי ברקע כולם יודעים, פרעות קישינב היו. זאת אומרת, הם מתחילים להבין שיקרה משהו, קורה משהו. אף אחד לא יודע את הסדר גודל שאנחנו היום יודעים, אבל באותם שנים מבינים שהולך לקרוא משהו. והמשהו הזה אומר לו, צריך להציל את יהדות גרמניה. ואז הוא מתחיל להיות כמו, איך אומרים, אכבר תזזיתי, הוא מתחיל לרוץ בתוך אירופה, למצוא פתרון לאותם יהודים מגרמניה, לאן מעבירים אותם. ואז מה שקורה, עולה בדעתו איזשהו רעיון, אבל זה בצד אחד של הסקאלה. בצד השני ישנה התנועה הרוויזיוניסטית. התנועה הרוויזיוניסטית יש לה אידאה מאוד ברורה. אנחנו לא מנהלים מסע ומתן עם השלטון הנאצי. לא מדברים איתם. כל השקפתו של ארלוזרוב היא שצריך לדבר איתם. כי אם לא מדברים איתם, לא פותרים את הבעיה. כי על מנת לפתור בעיה, אנחנו צריכים לדבר איתם. ואני עושה רגע מקפצה בשנים בצורה מאוד, מאוד גדולה. כשהיה מסע ומתן על השילומים, והנושא בא לכנסת, בגין לא אמר אף פעם לא לקחת מהם כי הרצחת וגם ירשת, אלא אומר, אנחנו לא מדברים איתם, לא מנהלים איתם מסע ומתן. אמרו לו, תשמע, אף אחד מהמעצמות לא מוכנות לעשות את זה, אין לנו ברירה, צריך לדבר איתם. לא, השקפת עולמם הייתה, אין דיבור. לעומת זאת, ארלוזרוב היה באידאה מאוד ברורה. עכשיו צריך לזכור דבר נוסף. אנחנו נמצאים פה בשנים של 33, 34, העסק מתחיל להתחמם, הבריטים סוגרים את הכניסה לארץ, אבל הם מאפשרים עלייה על סרטיפיקטים ועלייה נוספת. מי שמוכיח שיש לו 1,000 סטרלינג בכיסו, יכול לעלות לארץ בלי סרטיפיקט. מה צריך? 1,000 סטרלינג. הוא לא ייפול על החיים הציבוריים כאן במקום הזה. מתחיל חיים ארלוזרוב מסע ומתן עם נציגי הבנק הנאצי. להגיע למטרה שהיהודים שיעזבו בעצם יקרה משהו עם הרכוש שלהם. למה? כי השלטון הנאצי אמר, לא רק שאנחנו מגרשים, אלא אנחנו מגרשים אתכם נקיים מכל רכוש. ואז מגיע חיים ארלוזרוב להסכמה עם השלטון הנאצי שנקראת הסכם העברה. פירושו של דבר, יהודי מגרמניה נותן את כל הרכוש שלו לשלטון הנאצי, מקבל 1,000 סטרלינג ביד ופתק על השווי של כל הרכוש שהוא נתן. הרכוש הזה נקנה בו ציוד רפואי, ציוד תעשייתי, ציוד חקלאי. הציוד הזה כולו מועבר לארץ.
הוא מגיע לארץ, כאן הוא נמכר, הקיבוצים קונים אותו, מושבים קונים אותו, אנשים בעלי עסקים אחרים קונים את הרכוש, את הרכוש הגרמני שיוצר שם, בניכוי 30%, 40%, האדם מקבל בסופו של דבר 60% עד 70% מכספו כאן בחזרה. כשהמשמעות היא שאנחנו מבינים את הקו הזה, אז יש לזה הסבר אחד. אנחנו נתנו הרבה דלק לתעשייה הגרמנית לשקם את עצמה. היא הייתה בשיא עונייה, בשיא צרותיה, ופתאום בהשקפת עולם אחת הרוויזיוניסטית שאומרת חרם כללי, אפילו לא קונים פילם של אגפה, עד למצב שאנחנו בעצם משמנים את כל המערכת על מנת שיהיו יהודים שיצאו. חיים ארלוזרוב חוזר ארצה ב-14 ליוני, יום רביעי בשבוע. הוא לא זוכה לחתום על ההסכם הזה. ההסכם הזה נחתם ב-25 לאוגוסט 33. הבנק הגרמני הנאצי חותם את זה מול הסוכנות היהודית, ליתר דיוק אם אנחנו מדברים, זה אותו גוף של הסוכנות היהודית והגופים היהודיים בגרמניה חותמים. בעקבות זאת, בעלייה השלישית עולים כ-25,000 יהודים מגרמניה, שלא על צרטיפיקטים, אלא בהסדר הזה של הסכם העברה. הם עולים לארץ, באים לכאן, באים לירושלים, ולחלקם יש כמובן את הרכוש, לא מה שהיה, אלא רכוש שהוא פחות, אבל קודם כל את חייהם הם הצילו. צריך לזכור, כשאנחנו מדברים על המחלוקת הגדולה הזאת שהייתה בין התנועה הרוויזיוניסטית לבין ההשקפה שייצג אותה ארלוזרוב, היא נובעת מהאם משתפים פעולה מצד אחד, האם אנחנו מדברים עם מי שהוא נגדנו, או שאנחנו מבינים שלפעמים אין מנוס וצריך לדבר. כי הדילמה הזו היא דילמה שקיימת בחיים הציבוריים עד היום, ואם אני מותר לי להגיד אגדה שלא כתובה, אז אני אלך דווקא למשה רבינו. לדעתי כשמשה רבינו הולך לדבר עם פרעה, בטח עומדים אנשים בדרך ואומרים לו, אתה הולך לדבר עם הרשע הזה על יציאת מצרים? הוא זה שהורג לנו את הילדים, שמצביע אותם, שנתן את הגזרה? זו הדילמה שקיימת, הדילמה הזו הייתה קיימת היום, ואנחנו כשנסיים בעזרת השם היום פרשת קסטנר, אני אביא את הדילמה שהייתה לאחד מקברניטי המדינה באותם ימים, מאותו סוג. אנחנו מבינים מה שקרה, חיים ארלוזרוב חוזר ב-14 לחודש יום רביעי. מתחיל לרוץ בין ירושלים לתל אביב, פגישה עם הנציב העליון, וביום שישי בבוקר פותח את העיתון ומתחיל לראות את כל הכתבות האיומות שמתפרסמות. עיתון חזית העם כותב ככה, איך הוא קורא לו לאדון ארלוזרוב? ארל זה רב, או הדיפלומט האדום, סכין בגוף האומה, ברית סטלין, בן גוריון, היטלר. והכי הרבה כותבים, הסוף של המאמר היה כך, העם היהודי תמיד ידע להעריך כראוי את מוכרי כבוד עמם ותורתם, ידע גם כיום להשיב על הנבלה הזאת הנעשית לעיני השמש ולעיני העולם כולו. זה העיתון שמתפרסם ביום שישי, 16 ליוני, יומיים אחרי שהוא חוזר ארצה. אז כשאנחנו נמצאים במקום הזה, אז לפחות אנחנו צריכים לדעת מהי תרומתו להצלת חלק מיהדות גרמניה, ושהיישוב בעצם איבד את אחד הכוכבים הגדולים ביותר שהיו לו באותם שנים. עכשיו, מכאן אנחנו מתחילים ללכת את המסלול של ליל שבת האחרון. יש לי בקשה. בתל אביב נהוג שברמזורים אדומים עומדים.
אז אנא, גם אם חצי קבוצה עברה, אנחנו נחכה וזה שנוכל לעבור. דבר נוסף, כשאנחנו נלך בטיילת, יש שביל מסומן לאופניים. אנא, אל תלכו על זה, כי הפקחים פה מאוד אוהבים כסף, וזה 500 שקל כנס. הם לא שוללים את רישיון ההליכה, אבל זה 500 שקל כנס. אז אנא, הדבר הזה, והדבר הכי חשוב, שנשמור על קבוצה כדי לא ללכת לאיבוד, אחרת אנחנו נסיים לקידוש מחר. אז אנחנו נצא, וביציאה נתחיל ללכת במרוכז. אנחנו הולכים לרחוב הירקון. אמרת 14 ביוני, איזה שנה זה? 34. בדרך לאחד המלונות להיכנס. כאן. כן, אבל מי שלא ראה את הקבר יכול לגשת כאן. היי, מה נשמע? אנחנו עצרנו כעת כאן מול הבית מספר 82. היום זה בית של ענבל דרור, אבל זה היה ביתם, בית השרד של סימה וחיים ארלוזרוב. כאן הם גרו בבית קטן עם שלושה ילדים. רגע, חכה לכולם. כולם שומעים. הם גרים כאן. שלושה, חיים יש לו, הוא בא עם ביתו שולמית. סימה באה כגרושה עם בת, ונולד להם כאן במקום הזה שאול. באים לכאן ומתגוררים כאן, אבל זה לא הבית הפרטי שלהם. הבית הפרטי שלהם הוא ברחביה בירושלים. יש שכונה מאוד יפה שכל משוררי ספרד, גדולי ספרד נמצאים שם. אז יש גם אחד שקוראים לו סישקין, שהוא במקרה גם כן מהתקופה ההיא, אבל לארלוזרוב יש שם בית, וזה ביתו הפרטי. הוא חוזר ארצה ביום רביעי, והוא מתחיל לרוץ על הציר ירושלים תל אביב. ביום שישי בבוקר הוא קובע פגישה עם הנציב העליון. כשבאותו שבוע הוא נמצא בלונדון ומתחיל לדבר איתם על עליית הנוער, הם אומרים לו, אתה צריך להוכיח לנו שיש מקום שבו נוער שעולה, ילדים שעולים, יש מקום שיקלוט אותם. ונקבע פגישה עם הנציב העליון. בשעות הבוקר הוא יוצא איתו מירושלים, מגיע איתו לבן שמן, מראה לו את כפר הנוער בן שמן שזה מיועד, ובמקום לחזור חזרה לירושלים הוא נשאר באותה שבת, הוא נשאר כאן בתל אביב. לומר בגדול, כמעט אף אחד לא יודע איפה הוא נמצא. ולמה? כי אם אנחנו עוברים על על הרישומים של ועדת החקירה, שתכף נגיע אליה, ועדת חקירה הממשלתית, ב-82 מספרת סימה שבכלל היה לה כוונה להיות במקום אחר בליל שבת. היא רצתה שהם יהיו בליל שבת במלון קליף ביפו. בכלל לא יהיו כאן, זאת אומרת, אף אחד לא יודע מה הם. ואז בליל שבת הם מתיישבים כאן, בבית הזה, לפני הארוחה, יושבים ועוברים ושווים אנשים ברחוב, וכל אחד ניגש ושואל, כל אחד ניגש ומדבר איתו. בשלב מסוים נשבר לה לשימה, והיא אומרת לו, הנה, עוברת עכשיו ברחוב
קטדן, הגברת קטדן, שלה יש מלון בהמשך הרחוב, אנחנו נראה פה מלון יפה, ואנחנו נלך אליה למלון ונאכל שם ארוחת ערב. היא משאירה, הם משאירים את שלושת הילדים עם העוזרת, והם יוצאים למלון קטדן לאכול. עכשיו, אני יודע שקצת בעייתי להראות לכמות כזו של אנשים את התמונה, אבל זו המרפסת של מלון קטדן. מזל שאתה לא אומר שאני אדבר עם הפנים אליך. ישראל, מלון דן שנמצא כאן, זה לא על שמה, לא קשור אליה, גם לא קינג דיוויד שאחרי זה נמצא, לא שייך אליה. במלון קטדן הם יושבים לאכול. ועכשיו אני אקריא את הקטע שמופיע בדוח ועדת החקירה. ביום 16.6.33, ביום שישי, יצאו סימה וחיים לאכול ארוחת ערב בפנסיון קטדן בתל אביב. חיים הוא דוקטור חיים ארלוזרוב, ראש המחלקה המדינית של הסוכנות היהודית, כלומר שר החוץ של התנועה הציונית. סימה היא אשתו השנייה של המנהיג הציוני החשוב. מלכתחילה תכננה סימה שהם יבלו סוף שבוע שקט במלון קליף ביפו, אך ארלוזרוב ביטל את התוכנית. הזוג גם היה מוזמן לארוחת ערב בבית אמו של ארלוזרוב, אך גם ההזמנה הזו לא מומשה. לעובדות הקטנות האלה ישנה חשיבות כדי להבין שכשאנחנו עוסקים ברצח פוליטי, מישהו היה צריך להיות מחובר אליו עם רדאר כדי לדעת איפה הוא בדיוק יהיה באותו ליל שבת, כאן בירושלים, במלון קליף, אצל האמא, אף אחד לא יודע. חגה, למה אתה רץ? אתה נולדת בחודש שביעי? חגה. הזוג גם היה מוזמן לארוחת ערב, אך הזמן לנו שארלוזרוב ואשתו הודיעו לאמו כי לא יבואו אליה לארוחת הערב. במקום זה החליטו ברגע האחרון לאכול בפנסיון החדש של קטדן, החלטה בלתי צפויה. ב-8:40 יצאו השניים מביתם פה באחרינו, השאירו הילדים עם העוזרת, הם הגיעו לתוך זמן קצר לפנסיון, בקיצור ישבו, אני מתקדם קצת, הם עלו למרפסת שמול הים, שם ישבו לאכול. ואז כמה אנשים שעברו במקום ניגשו לשאול בשלומו של האיש החשוב, אחד מהם היה דוקטור פנחס רוזנבליט, ממנהיגי עולי גרמניה בארץ, לימים פנחס רוזן, שר המשפטים בממשלותיו של דוד בן גוריון. ואז הוא מתחיל לחקור אותו, מה סיכמת בגרמניה, מה היה באנגליה, וכל הדברים האלה. ואז אומרת סימה ככה: ראיתי שהתאסף קהל של מכירים, והחלטנו למהר בכדי שלא יפריעו לנו, גמרנו את האוכל ויצאנו מהפנסיון. נפרדו ב-9:30 בערך, יצאו מהמקום בדרך אותה כניסה שנכנסו דרך הגן, פנו ימינה והחלו לטייל על חוף הים. אז עכשיו אנחנו נרד לכיוון חוף הים, אבל בדרך אנחנו נעצור בנקודה אחת שאומנם איננה קשורה לפרשת ארלוזרוב, אבל יש לה, השם שלו מוזכר שם. הבית פה של ענבל דרור, לא כזה גדול, בית קטן מהסוג שהיה פעם. אומרים חוב של כבוד צריך לתת. המקום הזה היה נקרא בהיסטוריה כיכר לונדון. כך קראו לזה, כאות הערכה לתושבי לונדון שעמדו בבליץ הגדול במלחמת העולם. לימים החליטו להקדיש את המקום הזה להפלה. כי אם אנחנו נסתכל, יש לנו פה חרטום של אונייה, ובצד השני יש לנו חרטום נוסף של אונייה, שזה בנוי בצורה הזו. וכשאנחנו עוסקים בהפלה לארץ, אז ההפלה מתחילה ב-1934, ההפלה הימית היא מתחילה ב-1934, האונייה הראשונה זו ולוס א' עם 350 מעפילים, האחרונה שמופיעה כאן
היא מ-1961, זאת אומרת, במצב שונה לחלוטין. זה לא כאשר אין עלייה לארץ אלא יש, אבל זו האונייה אגוז שמטביעים אותה, ולכן היא מופיעה כאן. טובעת. מה שיש לנו, ההפלה נוספת, ההפלה האווירית וההפלה היבשתית, אני לא עוסק בהם. אבל מה שחשוב לראות כאן בעניין הזה, קודם כל, יש לנו כאן ב-47 אונייה של חיים ארלוזרוב. אבל שימו לב איך האוניות האלה נקראות עד מלחמת העולם, כולל אחרי מלחמת העולם, הן נקראות בהתחלה כולם בשם האמיתי שלהם, אבל אחרי זה הם עוברים שמות, אנסיו סירני, וינגט, תל חי, מקס נורדו, האוניות כולם משמנות את השמות שלהם לשמות של דוגמאות מהארץ. אז אם אנחנו גם נתחיל לראות את ההפלה הקטנה ב-34, אנחנו מבינים שבשנות המלחמה עצמה, אם אנחנו נסתכל ב-40, 41 יש אונייה אחת, 42, 3, יש לנו אחת מעט מאוד, עלייה משמעותית ביותר היא ב-39, צריך לזכור שזה כמעט סוף העלייה החמישית שקיימת, המקסימלית, ואחרי זה, כל אותה הפלה שאנחנו יודעים את האנדרטה הגדולה שיש לנו בעצם את מחנה המעפילים באטלית. זה עצרתי כמר, צריך לתת חופש כבוד למקום הזה. אנחנו עכשיו נרד להמשיך את הסיפור שלנו. אין לי מושג. אני חושב שמספיק שתגידי איפה שבן גוריון עומד עד היום על הראש. בבקשה? לא, הוא עומד מאז. שפתחו את מוזיאון בן גוריון, אז הציבו את זה כאן, ובמשך שנים היה פה שלט לתערוכת בן גוריון. בוודאי, בוודאי, בוודאי. טוב, שנהיה, אנחנו מגיעים עד האנדרטה לרצח. אני משום מה זכרתי את פרקש. טוב, אנחנו נעלה למעלה פה, ממש ללכת את הילד עצמה. התכוונת לרצח של פיאטלי? בליץ, בליץ. פיאטלי? כן. לא צפון, לא גד. היה בגד גם כן. לא, צפון. צפון? צפון. ושמח זה? כבר לא זכפתי. נכון. כל הסימני של... רק פעם. נכון.
ימיו הוא היה לידי בצפת. KD פה זה לא קטע דן? לא, לא, לא. זה קינג דיוויד. איך הוא את זה? מצוין. שיקנו גלידה, אכפת לי. לא, בחוב עם הרומי. נכון. הפנגו שלי. בכלל לא. לא. אני לא, אני צריך את ה... את ה... בעמנואל הרומי אני חונה. כן. היו איתי בסיור בעקבות יאנוש קורצ'ק בארץ. כן, מה שלא יכולתי להגיע. איציק ולילי היו איתי. תשמע, כל החבר'ה שיש עכשיו השתלמות למשל ביד מרדכי. כן, ראיתי את זה. נרשמתי, אתה יודע למה? כי זה מה שעשינו. כן. אחד לאחד הם עושים. אז זהו, והם היו איתי, והיה, כשעשיתי בירושלים, בעקבות פולמוסי השואה ומשפט אייכמן, אז היה אבי מפתח תקווה. כן. האופנועיסט, הוא ואשתו היו. לא, זה החבר'ה שנשארו רציניים, אורית מנסה להיכנס לזה. מיכל גם כן עובד את זה, עם הצרפתים. לא, היא רוצה צרפתים.
שפתיים. אני חושב שאז... אז אני יש לי סיור באותו יום. עם אורית, ופעם אחת אשתי בירושלים ושם. לראות. לאט לאט. נכון, נכון. זה חמש. רחב יותר. לא, אני לא עולה למעלה. אני הולך... זה בריכת גורדון, למטה אני הולך. את השנה החריפה נגד בחור. אני לא... הוא מעל בתפקידו. לא, אני לא אמרתי את זה. הוא חד. הוא היה צריך רק לטהר את סטאפקי, זה הכל, זה היה... לא, הוא מתכוון לשוטר בחור. בחור שטרית. השופט, הוא דיבר על השופט. שהשופט פחד, הוא רק אמר מה לא, מה לא. בחור שטרית. הוא אמר מה לא. גם יהודה רזי. אם שופט מפחד... אני שיר מכתב, שיר בקספת. אם שופט מפחד זה חמור ביותר. שמע. אתה אומר זה רגיל, זה בסדר. אני שומר על זכות השתיקה. כולם ידעו. כולם ידעו שזה עלילה. אבל זה היה פוליטי. מה? לא, זה לא כזה פשוט. כולם ידעו שזה עלילה. זה לא כזה פשוט. כולם ידעו שזה עלילה. אני אציג לכם 6-7 תזות. יש הרבה גרסאות. תכף לעניין הזה, וגם... על המינים, כל המינים, כל הסוגים. בכל אופן, הפטנט הזה, הסכם העבר, הזניק את תל אביב בצורה מדהימה. לא רק את תל אביב. כל המדינה למעשה. נשמע. אומרים שזה שקול ל-$100 מיליארד של היום. לא יודע כמה. לא יודע, לא יודע כמה, אבל מה שלא יהיה, אני מחזיק פה דוגמה של שטר העברה. כן. פשוט אי אפשר לראות את זה בקבוצות כאלה גדולות. יחד עם המבמד. זה המסמך בעברית, כן. אדון מחיפה, כן. ששם, וזה המסמך באנגלית, כן. של תעודת העברה, כן. שחתום. הנה, זה המספרו, 312. הבנתי. אז אמרת, עלייה חמישית עלו 25,000 איש? לא, עלו הרבה יותר, עלייה חמישית היא כמעט חצי מיליון. אבל לא, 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 לא. רגע, חצי מיליון. בסוף העלייה החמישית עלו חצי מיליון. כן, בסוף העלייה. מגרמניה, בגלל זה יש לנו 25,000 איש בשיטה הזו, שהם עלו בלי סרטיפיקטים. קיבלו גם בלי סרטיפיקט? בגלל, אמרתי, מי שיש לו $1,000... לא הספיק הכסף. $1,000, כן. $1,000 עלה עם המשפחה. כי הוא לא נופל על קופת הציבור.
אבל שמעתי הכל פשוט ככהנים. שמעתי מתוקה. כן. מזל זה שהרצח לא היה פה. מה אתה אומר? בסדר, אני... בדיוק קיבלתי לא מזמן תצה ברמה מאוד גבוהה של מצב החוף בזמן הזה. בזה אמרתי האנדרטה. למה פה? למה פה? את הקטע בין הקשר בין עם סגירת מעגלים בין אתר התותח הקדוש לרצח אתה מכיר גם. כן. 5 מטר בין אחד לשני. התותח הקדוש עמד למעלה. ליד אתר הרצח. נכון, בית הקברות המוסלמי. לא, יש שם רמפה שהייתה... מחנה יונה, זה צמוד לבית הקברות המוסלמי. חלק. הייתה שם מערכת של תותחי חוף ומרגמות קלות בריטים, שהייתה אמורה להיפרס. מאוד מעניין הסיפור הזה. תשאל 90% מהאנשים שעושים פה ריצות והליכות בוקר, הם לא יודעים מה זה אפילו. לא מעניין אותם. לא, הם לא יודעים מה זה. אנחנו מתרכזים כאן, בנקודה הזו. בסוף יעשו מלחם? למעלה אנחנו נעשה, בפארק. יש חוף נפרד לכל העיר? מה? יש חוף נפרד לכל העיר? וואו, אתה שואל אותי שאלה קשה מדי. כן, זה מה שאמרתי. אלכסנדר הוא דובר קודם. לכבש את כל העולם. רק אחת? 16 ביוני, לא ליוני. רק אחת? יש יותר. אנחנו בנקודה הזו, כי בנקודה הזו החליטה עיריית תל אביב שפה זה מקום הרצח. אני אחד. ויצרו אנדרטה ושמו שלט. אז נכון שארלוזרוב נראה כאן הרבה יותר מבוגר, אבל כאשר אנחנו נקרא את מה שכתוב, אנחנו מבינים שלא עברית יודעים ולא עובדות יודעים. במקום זה נרצח דוקטור חיים ארלוזרוב. אז זה לא פה. זה לא בנקודה הזו. הנקודה היא גבעת הכורכר,
מעבר לגבעת הקורקר. בערב יום שישי, 16 ליוני 1933. בערב יום שישי. מה זה בערב יום שישי? בתרגום מאיזה שפה זה? יום חמישי בלילה. מתי הוא נרצח? שישי בלילה. שישי בלילה, זאת אומרת, זה תרגום מיידיש. פראטי קובנט. תרגמו את זה. בעת היותו מנהל המחלקה המדינית של הסוכנות היהודית, שר החוץ של המדינה בדרך, בן 34 בלבד בעת הירצחו. ואז יוצרים כאן את הפורטרט, את הכיתוב, וכאן יש לנו את חוף הים עם הדיונות, ולמעלה, למעלה רואים את תל אביב. זאת תל אביב שבונים אותה למעלה. ואני יכול להגיד כמה פעמים שעמדתי פה עם אנשים, ומאלה שהולכים בבוקר, או מאלה שרצים, אומרים, וואו, פעם הראשונה אנחנו שמים לב לזה. כי בכלל, העמידו את זה, ובזה זה נגמר. אבל כיוון שהעמידו את זה פה, אז נתייחס לנקודה מאוד אחת מהנקודות, אבל אנחנו נעלה לגבעת הקורקר למעלה תכף, ונשב שם בצל ממש, בצל האילנות, ונדבר את כל הסוגיה כולה. מה קורה כאן בעצם בקטע הזה? ופה אני מצטט מתוך ועדת החקירה. בהתקרבן לשפתח הירקון הבחינה סימה בשני גברים שהלכו בעקבותיהם. האחד גבוה והשני נמוך. ואני מזכיר, הנמוך מושך רגל. השניים עוקבים אחרינו אינם מוצאים חן בעיניי, אמרה לבעלה. הם יצאו מן החוף ונכנסו לשכונה קטנה ליד שפך הירקון. השכונה כאן למעלה ליד בית הקברות המוסלמי נקראת הייתה שכונת ירקון. הם שוטטו בין בתי השכונה וכשרישו כי נפטרו מן העוקבים, חזרו לחוף הים ופנו דרומה לכיוון מרכז תל אביב. שוב הבחינו בעוקבים, בהתקרבם לבית הקברות המוסלמי, פנו שני העוקבים לעבר ארלוזרוב וסימה. אחד מהם העיר בפנס את פני ארלוזרוב. ארלוזרוב פנה אליהם ושאל, מדוע אתם מפריעים לנו? וסימה הוסיפה, עזבו אותנו. הגבוה מבין השניים שאל בעברית, כמה השעה? ארלוזרוב ענה, אין זה עסקך. ושוב שאל הגבוה, כמה השעה? ועכשיו, יש פה תנועה אחת. ארלוזרוב עושה את התנועה הבאה. הוא לא עושה ככה להסתכל מה שעה, אלא הוא מוציא מהווסט שעון. ברגע זה שלף הנמוך אקדח, ירה בארלוזרוב כדור אחד באזור המותן, שני המתנגשים הסתלקו בריצה ונעלמו. וכאן, בוועדת החקירה, כאן סימה צועקת. מה צעקה? ועכשיו אני אומר, מה צעקה סימה ארלוזרוב? אז היא מתארת ככה, שני הגברים הסתלקו בריצה ונעלמו במתלול גבעת הקורקר. הם רצים לכיוון למעלה. סימה צעקה, עזרה, עזרה, יהודים ירו. וארלוזרוב אומר בגרמנית, נין סימה, נין. זאת אומרת, עזרה יהודים ירו בו. עיניים להם ולא ירו אוזניים. זה בדיוק הסיפור הזה. וכאן אף אחד לא שומע, היא ממשיכה לצעוק לכיוון הזה, באים, ומכאן לוקחים אותו לבית החולים. בבית החולים הוא עדיין חי שעתיים. דיזנגוף עוד מגיע לבקר אותו. ומה שמתחולל בבית החולים, אנחנו נדבר למעלה. אבל צריך לזכור דבר אחד. אם מדברים על רצח פוליטי, אז יורים כדור אחד במותן, ובזה זה נגמר. אין, טק, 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 וידו הריגה. מה זה הסיפור הזה, כשרוצים ברצח פוליטי להרוג מישהו? כדור אחד, במותן. חמישה. בבקשה? חמישה יורים. לא יודע כמה, אבל לא אחד ומסתלקים. זאת אומרת, אנחנו מתחילים להבין פה משהו יש לנו בעייתי. אז בואו, עכשיו אנחנו נלך. תנו לי ללכת ראשון כדי שלא נתפספס את העלייה, ואז נתיישב שם בחורש. אנשים שלקחו מערכת אלחוטית שהביאו לי את 10 שקלים. אני קודם כל, בשביל לגמור חוב סיפור מה קורה בבית החולים. אני מתעסק.
בדוח הוועדה כתוב ככה, סימה תמכה בבעלה הפצוע עד שהגיעו לקבוצת אנשים שנסעו את ארלוזרוף למבנה סמוך. סימה יצאה להזיק אמבולנס. אנשים שמסביב הפצוע החליטו שלא להמתין לאמבולנס, הכניסו אותו לרכב פרטי ולקחו אותו לבית חולים הדסה. דוקטור אפרים סיני, באותה תקופה היה מנהל מחלקת עיניים, כותב בספרו במלוא העין מעולמו של רופא, ככה: אני זוכר את הלילה הנורא של רצח ארלוזרוב. השמועה שהוא נורא פשטה בעיר כאמו שריפה ביער. למרות שעת הלילה המאוחרת צבעו מאות על שער בית החולים הדסה ברחוב בלפור. בית החולים פנימה שררה מהומה ואנדרלמוסיה. את ארלוזרוב הפצוע הביאו במכונית פרטית, ועד שהזעיקו את הרופאים ואת צוות חדר הניתוח עבר זמן יקר. ארלוזרוב דימם מהפצע בבטנו, אבל היה בהכרה מלאה. ראה מה שעשו לי, אמר לדיזנגוף. בחדר הניתוח התרחש מחזה מקברי. את הניתוח ביצע דוקטור חיים אמיל שטיין, ועזר לידו דונצט מרקוס, ששהה אז כאורח בארץ. סיפרו שבאמצע הניתוח חטף דוקטור מרקוס את הסכין מידו של דוקטור שטיין. שמועות על גבי שמועות דלפו מחדר הניתוח. קהל של רופאים הצטופף במסדרון. ארלוזרוב נפטר על שולחן הניתוחים. נפטר. מוצאי שבת, שבת כמובן אין עיתונים, מוצאי שבת מתחילה העיתונות לרחוש. יום ראשון בבוקר, לוויה. הלוויה, 10% מהיישוב היהודי בארץ ישראל משתתפים בלוויה הזו. זאת אומרת, לוויית המונים. באותו יום מופיעה הודעה בעיתון דבר בחתימה דוד בן גוריון. עכשיו, דוד בן גוריון בימים האלה לא בארץ. ואז הוא כותב כך: רבבות חלוצים מבקים את אבדת העם והפועל היהודי בנפול ארלוזרוב בידי בריונים צמאי דמו. זכרו לא יסוף בליבנו ומזיכרון העם, נבליג על כאבנו על נקם. אז מי רצח? אז אנחנו נתחיל את כל התיאוריות המגובות בספרים, וגם נתחיל עם אחת דווקא שהיא לא מגובה. ממי חשש או חששו בתנועה הציונית הכי הרבה? בבקשה? חששו מארלוזרוב. ארלוזרוב כוכב עולה, בן 34, דוקטור לכלכלה. בתנועה הציונית ישנם, חודש וחצי לאחר מועד הרצח, ישנם בחירות. המפאיניקים, מה שנקראו לימים, חוששים משני דברים. הם חוששים שהרוויזיוניסטים ינצחו, ואם הם מנצחים, המשמעות היא שיש פוטש כנגד בן גוריון. בן גוריון לא בארץ. אבל אם יש מישהו אחד שהוא צריך לדאוג ממנו, זה ארלוזרוב. אז נכון שאף אחד מההיסטוריונים לא מדבר על זה, אף אחד מהפוליטיקאים לא מדבר על זה, אבל ככה, איך אומרים, בקופסה באיזשהו מאחורה, יש כאלה שאומרים, יכול להיות שמישהו מהתנועה הזו עמד מאחרי הסיפור. כן הגיוני, לא הגיוני, אני עכשיו לא נותן ציונים. נכון. אך היה חשש שאם המפלגה הזו מפסידה את רשות ההסתדרות הציונית, אז ארלוזרוב ייקח, אז יש אנשים שחוששים מזה. התנועה הזו היא מגדירה, יש לה אצבע, סטבסקי והרוויזיוניסטים. ישנה תיאוריה קומוניסטית לרצח. המודיעין הסובייטי הוא זה שרצח. פרופסור דותן כותב, בשנות ה-30 הרוסים היו בחשש כבד שהבריטים מתכוננים לתקוף אותם. ואז מה עושים? ארלוזרוב עובר במדינות אירופה,
והולך לגייס 100,000 יהודים שיצטרפו לבריטים שילחמו ברוסיה. ולכן יש לרוסים אינטרס לחסל את ארלוזרוב. זה התיאוריה של פרופסור דותן. מי זה פרופסור דותן? היסטוריון, היסטוריון, כן. יש התיאוריה הבריטית. אריה יצחקי, דוקטור אריה יצחקי, הג'ינג'י בגוש קטיף, מהחוף, הוא יש לו בכלל תיאוריה לגמרי שונה. הוא בא ואומר, הבריטים היו אינטרסנטים. ובגלל שתי סיבות. קודם כל, הקשר שהיה בין סימה לראש ה-CID. והקשר הזה התבטא. מי שאומר רומנטי, אומר רומנטי. ואז הקשר הזה הוא קשר שגם, אבל הוא הולך על דבר יותר בסיסי. הוא קורא למרד נגד הבריטים ארלוזרוב. ולמה? כי יעלו לארץ. אם אנחנו נזכור, עכשיו אני פותח רגע סוגריים גדולות. אדון ז'בוטינסקי ב-37-38 זועק באירופה, הולכת להיות קטסטרופה. הוא לא חשב על שואה, הוא תרגם את תח ותת, הוא תרגם את פרעות קישינב ואומר, רבותיי, צריך לעזוב. ולאן ללכת? צריך לעלות לארץ. יש בריטים, הוא אומר, צריך לצפצף עליהם. והסמל שלנו זה עץ הצפצפה. והוא הוגה תוכנית ב-38 לעלות 1.5 מיליון יהודים תוך 10 שנים. זאת אומרת, החשש הגדול ביותר היה באמת שהולך להיות קטסטרופה. ולכן הבריטים באיזשהו מקום מבינים, מתרגמים, יש בארץ אנשים שרוצים לפתוח נגדנו בחזית. יש איזושהי דעה, אחד, יוסף מנקס, היום אנחנו נפגוש אותו עוד מעט אצל, בסיפור רצח קסטנר, הוא היה חייל בצבא הבריטי. ויום אחד הוא מתבטא כלפי המפקדים שלו, אני מצטט, אני אעשה לכם מה שעשיתי לארלוזרוב. אז בכלל פה נדלקים הפיוזים. ישנה תיאוריה ערבית, שני ערבים שמודים בכלא שהם היו הרוצחים. בעקבות זה הרב קוק שנרתם למאבק לשחרורו של סטבסקי אומר שהוא מוכן בשעת הנעילה לגשת לארון הקודש ולהצהיר שהוא משוכנע ב-100% שסטבסקי לא הרוצח. הוא פרסם קול קורא, זה היה שנה אחת לפני פטירתו של הרב קוק. לא רק זה, אלא בימים האלה, אמרתי פה קודם, מתפרסם מאמר שאחד מאנשי, מה שנקרא בשעתו שין ב', אומר לחיים גורי, אלה שני ערבים שרצחו את ארלוזרוב. אבל יש לנו... אחד נפוך, אחד גבוה. עכשיו צריך לזכור, כאשר אנחנו רוצים לדעת מה שעה, מה אנחנו אומרים? מה שעה? מה שעה? ומה זה ההגדרה כמה שעה? זה איזשהו תרגום מאיזושהי שפה. ויפל זה זייגר. ויפל זה כמה, זה גרמנית. אז עכשיו אתה הולך איתי לקונספציה הגרמנית. ומה אומרת התיאוריה הגרמנית? אם ראיתם בדף ששלחתי לכם, אז לאדון ארלוזרוב יש חברה טובה, קוראים לה מגדה פרידלנדר. מגדה פרידלנדר, היא נקראת פרידלנדר על שם האבא החורג שלה, שהוא יהודי, שנשוי לאימא שלה. ומגדה פרידלנדר הזו הייתה חברה מאוד קרובה, רגע, וואלה, של אדון ארלוזרוב. לימים היא ארית יותר מה שארי יכול להיות ארי, והיא הייתה מיועדת להיטלר, רק שהיטלר היה, כפי שכולנו יודעים, נבח אימפוטנט, והיה נשוי לאומה הגרמניה, אז היא נישאה לגבלס. חמשת ילדיהם, כל ילד השם שלו מתחיל באות הייג'.
כנגד היטלר. בבקשה? אחד של פרוטט. בכל אופן, מתחילה תיאוריה, ומי שמפתח את התיאוריה, קוראים לו טובי נתן, שהיה סגן הקונסול של צרפת בארץ. ואני עכשיו אתחיל להקריא, לצטט מה שהוא כותב. סוכנים נאצים נשלחו על ידי יוסף גבלס או אשתו מגדה גבלס, היו מבצע רצח. מגדה גבלס נקרא לפני נישואיה בשם מגדה פרידלנדר, על שם בעלה היהודי של אמא מקס פרידלנדר, שהיה לאביה החורג. היא הייתה חברתה ללימודים של ליזה, אחותו של ארלוזרוב, והייתה מיודדת, quoted, במרכאות, גם עם חיים ארלוזרוב. והרצח נועד לטשטש את היחסים שהיו בין ארלוזרוב למגדה. בספר נטען כי היחסים ביניהם היו קרובים יותר, מה שאמרתי. בקיצור, על מנת שברזומה של הגברת מגדה לא יופיע שהיה לה חבר יהודי, אז צריכים לפטר את זה. לא בחינם אמרתי שכשהוא נשאל כמה שעה, הוא לא עשה את הפעולה הזו, אלא הוא הוציא את השעון. כי כשפתחו את השעון, היה כתוב לויקטור באהבה ממגדה. ועכשיו השאלה היא, איפה השעון? אז זה צריך לקרוא את הספר של אדון טובי נתן של 750 עמוד, ולראות את הקונספציה שהוא מעורר שמה. כן. אז לפני כן אמרת, אתה סיפר לנו שבעיתונאים, שאחד מהעיתונאים אולי פטור מהתפקיד שלו לפני שהוא אמר שזה היה הערבים, כן? לא אמרתי על עיתונאי, דיברתי על שוטרים. בשוטרים, החוקרים. בחור שטרית שתק. אבל שלושה שאמרו, שהיא אמרה, לא רוצים לראות, היא לא רוצה תמונות של ערבים, פיתרו אותה מהמשטרה. ועכשיו נשאלת השאלה, כשאנחנו עושים את כל התמונה, מי רצח אותו? ועכשיו אני בכוונה הולך לכמה נקודות של רציחות שקיימות בעולם, ומה קורה איתה מבחינת פענוח? הרצח הראשון דווקא שאני אלך אליו זה אברהם לינקולן. אברהם לינקולן, יורים בו בתיאטרון, יודעים שהוא יגיע לשם, תופסים את הרוצחים. קנדי, יודעים שהוא יעבור בדלאס, יורים בו, כי הוא יודעים שהוא... נכון, עכשיו מתחיל סיפור, הבן של קנדי, הנכד, מתחיל לכתוב, היה אולי מישהו נוסף שם שהיה בתמונה. רצח סדאת, גם כן, ברור לנו, ידעו שהוא יהיה שם. רצח רבין, מי שעשה, ידע שהוא יהיה שם. ראש ממשלת שוודיה, אלמה פלמה, חוזר מסרט עם אשתו, יורים בו, עד היום הרוצח לא נמצא. שהוא משופץ אפילו והביאו כדורים חודרי שריון. עד היום הוא לא נמצא. כאן אנחנו מדברים על רצח פוליטי. האם באמת זה רצח פוליטי? מישהו היה יכול להגיד איפה הוא יהיה באותו ליל שבת? ראינו את האופציה שהוא יהיה בירושלים. בבית שלו, אצל אמא שלו, או במלון קליף ביפו. מה זה אומר לנו? זאת אומרת, אנחנו מבינים שזה לא רק זה, אלא ירי פוליטי. זה כדור אחד, זה ירייה אחת בלבד במותן ומסתלקים. יותר הגיוני לומר שזה היה שוד שהסתבך. פשוט מאוד. רצח מזדמן, נכון, מישהו שרצה, זה ההזדמנות, הפריעו לו, כן, לא הפריעו לו. בכל אופן, מכאן נולד כל הסיפור, איך אומרים, של שנאת אחים, או לא נולד משם, אנחנו יודעים את זה עוד בחורבן הבית, אבל כאשר הגברת סימה יש לה מאוד אינטרס להגדיר ולהצביע באצבע מי עשה את זה, אז זה מה שנתפס בתודעה, כי בעצם
הבעיה בדברים האלה זה נושא של עיצוב הזיכרון. מה רוצים לזכור? אז כמו שפתחתי ואמרתי היום, מה אנחנו רוצים לזכור מארלוזרוב? רצח, אנחנו רוצים לזכור מי פנוי בארלוזרוב במוניות, או לזכור את הפעילות שלו, שבזכותם 25 אלף מיהודי גרמניה פלוס רכוש הגיעו לארץ. בבקשה? היא שואלת אם זה הצליח, כן, 25 אלף יהודים עלו וגם הגיע רכוש גדול. אומרים, עד כאן פרק א'. אפשר להוסיף שני דברים? בשמחה. בבית, בפינה פה, גרדה חברת הנפש שסיימה, הצלחו לי בסלנג, הבקאפ שלה, שאחר כך דוקרת אותה בספר של סופת סיוון. כן. נו, איך קוראים לה? המדיומית. אני תכף אזכר בשם. מרגוט קלאוזנר, היא גרה פה, שבעה בתים היא פה. בקומת הקרקע, מעל הכניסה לגן אתרים. זה אחד. תזכרו שהראשון החוקרים של סימה הוא המאהב שלה הבריטי. ראש ה-CID. עכשיו תסלח לי איך תקרא לזה, מי שנוסע בערך פעמיים בשנה לבאדן באדן, למרחצאות, שהלבוש הוא אופשנל שם, הוא לא חבר. ועל זה אמרו חזל ודל. טוב, מה שאנחנו נעשה עכשיו... איפה היה הרצח עצמו? יש כאן. לא. לא. טוב, אנחנו, מי שלא יתפלל מנחה, אנחנו נתפלל כאן מנחה, ובסיום מנחה אנחנו נתחיל ללכת לרחוב עמנואל הרומי. אנחנו נרד כאן, נחצה, נלך לאורך רחוב ארלוזרוב, כי צריך לזכור, רחוב ארלוזרוב הוא אחד הרחובות הארוכים ביותר בתל אביב. הוא מתחיל מה שהיה בכניסה לתל אביב, ליד גבעתיים, ונגמר פה במקום הרצח. זאת אומרת, זה רחוב... הפוך, הוא מתחיל פה בנקודה. בשבילי הוא התחיל שם, כי אני גרתי בדרום תל אביב. מתחילים מספר אחד. נגיד אנחנו בסדר. כן. איפה היה הרצח עצמו? כאן למטה. לא, אמרת ששם לא. לא שם, אלא פה, גבעת הכורכר למטה. היה דרך באמצע הגבעה. אז זהו, רבותיי, מי שרוצה אשרי. אחר כך היה סיפור שקסטר.